מאז שנולדו הילדים שלי בעצם מאוד ברור לי שאני לא רוצה שהם יעברו את מה שאני עברתי. אני רואה שהם פיצקלח, אבל הם כישרוניים ומאוד סקרניים, מאוד אוהבים ללמוד ומאוד פתוחים ללמוד, והמחשבה שהם הגיעו לכיתה א' וטוב, יובד הקסם הזה די מחרידה אותי. אז בעצם ככה התחלתי לחפש אנשים שהמחויבות הזאת היא בדמם גם. די הרגשתי בודדה בתחילת הדרך. חשבתי שכולם מאוד מרוצים פה ממערכת החינוך. ולשמחתי גיליתי שככה קולות של אי שביעות רצון מסביבי, שמאוד שמחתי לגלות ולקלוט. ובעצם אנחנו כבר 5 חודשים במפגשים כאלה של קבוצת הורים עם גרעין מאוד מצומצם שמתגבש והוא מאוד מחויב לתהליך הזה. בהגשמת החזון, בהגשמת החלום הזה, שיקום פה בית ספר אלטרנטיבי, חדש, אחר, שרואה את התלמיד, שרואה את הילדים שלנו בצורה מכובדת. ואני בטוחה שבסופו של דבר, גם בסופו של יום בשנה הבאה, אנחנו נהיה בשערי בית הספר החדש הזה. אני חושבת שמעבר לזה שהילדים שלנו ירוויחו חינוך הרבה יותר טוב ממה שיש היום לעיר להציע, אני חושבת שהשיעור הכי גדול שאנחנו ניתן להם או נותנים להם זה שהם רואים אותנו עושים איזשהו שינוי ופועלים, שככה אני רוצה, זה השיעור שאני רוצה ללמד את הילדים שלי, שאם המציאות היא לא מתאימה ולא מוצאת חן, אז להפסיק לקטר ולהתחיל לעשות, והשינוי אפשרי, כי עובדה, כשיש רצון אז הדברים משתנים.